אנחנו מאמינים בליווי הסטודנט מבחינה אישית מהרגע שהוא נכנס למרכז ועד הרגע שהוא עוזב את המרכז. הפרופסור האישי זה בעצם היישום של החזון הזה שלנו. הפרופסור האישי זה איזשהו קונספט שגם אני תהיתי לגביו לקראת ההרשמה, וזה גם מאוד משך אותי כי יש לזה איזשהו עד שאין לאחרים. באמת שקישרו אותי עם הפרופסור האישי, אז הוא היה ככה מאוד נחמד, וזה באמת סייע לי, והוא ליווה אותי לאורך כל התואר, מהשנה הראשונה עד השנה השלישית. המרצה, הפרופסור האישי, לי לפחות נתנו את כל הכלים ואת כל הדלתות ואת כל הספייס בעולם להתבטא בכל תחום שאני רוצה. ולצורך העניין, במקרה שלי היו לי מקרים לא פעם ולא פעמיים, גם ברמה האישית, שנעזרתי, ואני מרוצה מאוד שנעזרתי. סטודנט שיודע שיש לו מישהו שעוקב אחריו, שתומך בו, יכול להיות יותר נועז בבחירות שלו, אולי לקחת מקצועות יותר קשים, יותר כמותיים, אולי מקצועות שלא היה לוקח קודם לולי ידע הסטודנט שיש לו את התמיכה. אני עובדת במשרה מלאה, אז הייתי צריכה שמישהו שילווה אותי ויהיה איתי בקשר ויסייע לי גם בכל מה שקשור לפניות לסגל. הג'וב שלי הוא לא לבוא להרצות, לתת ציונים וללכת הביתה. היכולת למגע האישי עם הסטודנטים, זה מה שעושה בשבילי את התפקיד. יש פה איזושהי הדדיות. עכשיו, לי זה נותן תחושה של סיפוק פנימי שלא חוויתי אותה בתהליכים קודמים. זאת אומרת, זה לא לצאת מההרצאה ולהרגיש שההרצאה הייתה טובה יותר או טובה פחות. זה משוב שאני מקבלת על עצמי כל יום, אבל פה יש לך מין תחושה של נתינה, שאת נותנת בעצם מעבר למה שאת חייבת, וזו הרגשה של סיפוק. זאת אומרת, אני נורא אוהבת לקבל, אבל מסתבר שאני גם אוהבת לתת. זה משהו שלמדתי על עצמי. זה משהו שמאוד מאוד מאוד מקל ומאוד מרכך את ההלם הזה של כניסה לתואר ראשון. הפרופסור האישי הפך את החוויה הלימודית ממטלה קשה לחוויה מאוד נעימה.